ראיתם את כל החרדים הפרזיטים האלה? טסים לאומן, בזמן מלחמה, נתקעים שמה, ואז מבקשים בזה מהמדינה, לא נותנים שום דבר ורק מבקשים בתמורה. הרשת בימים האחרונים גואשת סביב החסידים שנתקעו באומן. אז רציתי להציג את עצמי, נעים מאוד, קוראים לי אברהם, עוד מעט 300 יום במילואים השנה, גר בעוטף עזה, תוך כדי פינוי הייתי במילואים, השארתי את האישה וילדים, וכן, טסתי לאומן בראש השנה, חזרתי הביתה, אמרתי שלום לאישה ולילדים, עליתי על מדים ונסעתי צפונה. והאמת שאני בכלל לא היחיד, כל מי שהיה באומן או ראה דברים על אומן ולא הסתכל על זה רק באופן שחור, לבן, דיכוטומי ואנטישמי, יודע שאומן זה בערך המקום הכי ישראלי שיש, והרוב, אולי המוחלט של האנשים שמגיעים לאומן זה אנשים שמשרתים בצבא, שעושים, שתורמים, ויש שם אומנם קבוצה חרדית, נכון, אבל זאת בכלל לא נקודה, ממתי מדינת ישראל, מדינת העם היהודי, בודקת מי עשה מה למענה ומי נתן מה כדי לדעת אם לעזור לה. לפני כמה שנים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, הייתה בחורה בשם נעמה יששכר שנתפסה עם סמים ברוסיה. אני לא יודע אם זה היה או לא היה, השתילו, לא השתילו, זה לא משנה. ראש הממשלה בכבודו בעצמו הלך עם המטוס שלו כדי לחלץ אותה ועזר לה. האם אנחנו צריכים להגיע למצב שהמדינה שלנו בודקת כל אזרח שלה לפני שהיא מחליטה אם לעזור לו או לא? זה באמת החברה שאנחנו רוצים להגיע אליה? מה הקשר בין שירות צבאי לבין לעזור לאנשים זקנים וילדים שתקועים בגבול ורק צריכים עזרה? זה לא קשור, וכל השיח הזה הוא באמת פשוט מגעיל. עכשיו, כל מי שעוקב אחרי יודע שאני לא חוסך ביקורת מהחברה החרדית, וגם לי יש בטן מלאה כלפי חלק מההתנהגות שלהם. לא צריך להיות קשור, וכל השיח הזה הוא באמת ממש ממש מגעיל, ואני חושב שאפילו מי שמדבר ככה לא רוצה להגיע למצב שבו המדינה בודקת את האזרחים שלה וכמה זמן הם נתנו בצבא כדי לדעת האם לעזור להם ולא.